הגמרא אומרת, גדולה הונאת דברים מהונאת ממון. אם אתה נכנס עכשיו לחנות, כלומר, הונאת ממון הפירוש הוא שאתה מוכר, דוגמה, כוס פלסטיק אחד בכמה עולה? 5 אגורות, אתה מוכר את זה ב10 שקל. עכשיו, הוא לא ידע, חשב שפה זה המחירים. הוא אומר, מה, אתה משוגע, זה עולה 5 אגורות, מה אתה עושה? הוא יכול לחזור למוכר, להגיד, שמע, אחי, אתה, יש פה מקח טעות, תחזיר את הכסף. הוא יכול להחזיר את הכסף. על פי דין, צריך להחזיר את הכסף. זה הונאת ממון. הונאת דברים גדולה מהונאת ממון. כאילו אתה יודע שיחסים בחנות, אחי, אני רוצה את הנעל הזאת, אתה יכול להביא לי אותה בקצת במידה 43? תודה. מודד? מה הוא עונה? לא נוחה. אתה יכול להביא את השנייה? תן לי את הפירמה השנייה, אני רוצה של נייק, אתה יודע, עם אבי ככה יפה. שם? לא, לא מתאים לי. שעה וחצי הוא טוחן לו את המוח לבן אדם במחנות למוכר, ואין לו בכלל כסף בכיס. הוא לא רוצה לקנות בכלל. זה נקרא הונאת דברים. הגמרא אומרת שזה יותר גרוע מהונאת ממון. אסור לך לגרום לבן אדם, דומה, עכשיו יש עכשיו בן אדם יושב מולך, אומר לך, אני רוצה עבודה, אתה בוא תסדר לי עבודה. ועכשיו אין לך בכלל מה להציע לו, תגיד לי, מה אתה עושה בחיים? אתה מתחיל שאלה, מבין את המוח שעה וחצי, ואז הוא אומר, אין לי מה לעשות לך. זה הונאת דברים. אתה עובד עליו, אתה מבין שעה וחצי מהחיים על כלום. איך אתה בורא עולם, נותן למשה רבנו 515 תפילות להתפלל, בעוד שאתה יודע כבר מההתחלה, שאתה הולך להגיד את המילה, לא. איך יכול להיות? התשובה היא מורה ורבותיי. יש פה שני מסרים חשובים מאוד, ואני רוצה להתחיל עם המסר הראשון, תקשיבו טוב. המסר הראשון הוא להראות לנו רק, שאחרי 515 תפילות, הקדוש ברוך הוא אומר לו, אני חייב לעצור אותך, כי עכשיו התפילה שלך מתקבלת. לומר לך, אחי, העיקר שיש סכום לתפילות שלך. יש סכום להתאמצות שלך. קווה אל אדוני חזק ויאמץ ליבך, וקווה אל אדוני. מה פירוש? תתפלל אל השם, אומר המדרש, יש תפילה שנענית ליום אחד. יש תפילה שנענית ל3 ימים. יש תפילה שנענית ל40 יום. כל אחד, והחשבון שלו הם בורר עולם. הוא מתפלל, בורר עולם, תרחם עליי, אני רוצה חייל שבת. בום, עכשיו בחור מהמדרשה סיפר לי. בורר עולם, יש חינה לבת דודה שלי בשבת, ביום שישי בלילה, לא רוצה חייל שבת. הרואים שמכריחים אותי לנסוע בשבת. דיבר עם בורר עולם, התבטלה החינה. תפגש מהשם, מתקבל. יש תפילה, לוקחת 40 יום. קשה, בורא עולם רוצה זיווג, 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 לא הולך. אבל תדע לך, אחי, שבסוף אתה תגיע למקום הנכון, בום, נפתח.